בלוג נוקה יום 5. טוב, אז עכשיו השעה 5:58. קמתי ב-5:20 כזה. אתם יודעים, עשיתי את כל שגרת הטיפוח של הבוקר. וזהו, ועכשיו אני מתאפרת. עודם לא יצא משהו, לא נורא. בכל מקרה, אני סיימתי להתארגן, ועכשיו אני בדרך לתל אביב. יש לי שם צילומים ביחד עם ניקיטה, אז סוף סוף אחרי מלא זמן אני אפגוש אותו. בצילומים, איזה יופי. זה מצחיק שאנחנו מפגשים במסגרת עבודה, ולא במסגרת דייט או משהו כזה. אבל בסדר, זה גם טוב. אז כן, אני נורא מתרגשת, כי זה פעם ראשונה שאני וניקיטה מצטלמים למשהו שהוא עבודה ביחד, וגם אני סוף סוף רוצה לראות אותו, וגם סתם אני ממש אוהבת לעשות צילומים. ייי, בוא נצא לדרך. כל כך יפה. הקדמתי במלא זמן, כל החנויות עדיין סגורות. אתם יודעים, אני מקדימה תמיד, אבל הפעם הגזמתי. עדיף להקדים מאשר לאחר, כי זה השעות של הפקקים, זה הבוקר, זה שעה עכשיו 7:40, וואה, עדיף. קיצר, אז התיישבתי לי פה באיזושהי פינה, אז אני חושבת שעכשיו אני אכתוב את התסריט של הסרטון של הפרק השני של מיכל הסנובית. אז כן, יש לי מספיק זמן עכשיו, אני מקווה שהמוח שלי יהיה יצירתי בשעות האלה. כשאנשים עוברים זה תמיד מביך. או, למה היא מצלמת את עצמה? מי זאת? מה היא חושבת שהיא? סתם לא, האמת, כנראה שהם לא מסתכלים ואני סתם חיה בסרט. כמעט סיימתי לכתוב את זה. עכשיו ניקיטה כבר הגיעה, הוא איפשהו פה ברכבת, אז אני הולכת לפגוש אותו. מתרגשת מאוד. אחרי 100 שנה זה קורה. הנה ניקיטה שלנו, שלא רואה אותי. ניקיטה! בוא נלך אליו, כי הוא לא רואה אותי. אולי עכשיו הוא יראה, הוא מתחבא? ניקיטה, איך אתה לא רואה אותי? שלום! אז אני וניקיטה הגענו כבר לאיפה שאנחנו מצלמים, ואנחנו הולכים לאכול היום המון. וכן, אתה מתרגש שאנחנו פעם ראשונה עושים תכלס, אני לא אקרא לזה קמפיין, כי זה לא בדיוק, אבל אתה מתרגש שיש לנו צילומים ביחד? צילומים, כן. אתה חושב שזה יהיה מוזר או ש... לא, למה שיהיה מוזר? זה אותו דבר מה שאנחנו מצלמים אליי. בדיוק, זה מה שחשבתי. כי אנחנו בעצם הולכים לצלם סרטונים עם כל מיני כזה מאכלים של סוויטוויט, וזה יהיה ממש מגניב, כי אנחנו במילא מצלמים סרטונים כל הזמן ביחד, אז כאילו... אני מחכה. אה, את מחכה? כן. גם אני מחכה. למה אנחנו מחכים? לנשיקה. עכשיו תורך? אוקיי. אוי. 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 אוי, פספסת. איזה קרינג'. נשקתי לך את היד. לא! גם ניקיטה קם ממש מוקדם, אז הוא עייף מאוד. אבל בוא נעשה חימום. לא מאוד, מי ישמע. חימום. אוקיי, אנחנו עכשיו עושים חימום לפני הצילומים. זה מה שאני לובשת היום. תראה מה אתה לובש. אתה הולך לקפוץ? כן. אפשר כזה לצלם אותנו. תפסו צילום מסך של שעה ו... אז יאללה, חימום מוכן? יאללה. זה מהאיסקול מיוזיקל, אחד. מי? מי? ניקיטה לא רואה איסקול מיוזיקל, חברים. זה, יש לנו פה. תשכחו, אני לא בת 13, אני לא ראיתי. כל בן אדם בעולם אמור לדעת. נו באמת, באמת. תכתבו בתגובות אם יש מישהו שלא יודע. אני די בטוחה שיש גם תרגום ברוסית. בטוח, ב-100% שיש תרגום ברוסית, אבל לא כל מה שיש לו תרגום ברוסית אני ראיתי. אז אתה חייב לראות את זה, כי זה מוכר בכל העולם, ואני וניקיטה נראה את זה. אפילו שכנראה אתה לא תאהב את זה כי זה פחות הטעם שלך, אבל לא אכפת לי. לא, אנחנו לא הולכים לראות את זה. עכשיו נעשה משהו אחר. מוכן? כן. ריצה במקום. ועכשיו ריקוד. בוא נעשה טיק טוק. יאללה. כן? טוב, אז זה כבר... אם כבר אני טיק טוקר מוצלח, אז יאללה, למה לא? אוקיי, אז נלך לעשות טיק טוק. נהפכתי להיות כוריאוגרפית. עושה אחת. כן. שתיים. נו. שלוש. ארבע. נו, זה בדיוק מה שאני עושה. אחת. 2, 3, 4. סבבה, אוקיי. ואז אתה עושה ככה. זה לא קשה. זה כבר יותר מדי. נו, ניקיטה, ככה זה האחרון, זה הסוף. ככה, ווואה.
ככה, ווואו. טיקטוק זה ממש קל. כאילו, לא, האמת שלי זה קשה, כאילו, אני די גרועה בזה. אבל הריקוד שהראיתי לו עכשיו זה שיא הקל. אז בואו ננסה שוב, אוקיי? יאללה. אחת ושתיים. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ו... וואו, אוקיי? אוקיי. רוצה להראות לי לבן? שלוש, ארבע, ו... אחת ושתיים. להוריד את הראש, להוריד את הראש. אחד קדימה ובום, וואו. יפה. אבל זה היה טוב. אוקיי. נעשה, אוקיי, סבבה. טוב, הוא יצליח. לא זה טוב, הוא יצליח. מי נעשה שאני אצליח? אני מלך הטיקטוק, אם שכחתם. כן, ממש. ניקיטה פתח טיקטוק בסרטון בערוץ של אלרום. העלית רק אחד. יש לי שניים עכשיו. באמת? כן. למה? מה למה? העלית עולה? כן, של בניה. אומייגאד, יא, אני צריכה לראות. פה לא עוקבת. אני עוקבת, סליחה, אז אתה... היית רואה, היית עוקבת. סליחה, אנשים רשמו לך בתגובות תעקוב אחרי מיכל, כי לא עקבת אחריי. כן, כי רק פתחתי את הדבר הזה. סתם, אני צוחקת. יאללה, בוא נתחיל, מוכן? יאללה. אתה ממש מיחור, לא, לא, לא. אני לא מבין מתי לעשות, אתה אמרת לי לחכות כל פעם. תנסה כמה שיותר מהר. לא, אתה ממש... אני... אוי, לא, אתה ממש, לא, אתה ממש. אתה יוצא בפריים! הוא יוצא בפריים! אבל ניקיטה אתה מחוץ לפריים! תוסיפי לבמות! מה לטובות? כמו שעושים בטיקטוק, אני ראיתי שעושים ככה. בסוף נצליח, לכו לטיקטוק שלי, תראו, וגם לכו לטיקטוק שלו. יכול להיות שזה לא יצא. חברים, אני כבר עכשיו אומר לכם, יכול להיות שאני אבטל עכשיו עוד כמה... לא! לא, ניקיטה, אין מה... אני אמרתי למיכל עוד לפני שהתחלנו לצלם, יותר מ3, אני מגדיל את זה ל5, עשינו כבר 2. לא רוצה, אנחנו נצלם. הנה הסט, ככה זה נראה, וואו וואו וואו. אמא, אני בטלוויזיה, היי אמא. זה מצב לא טוב, מבינה מצב? כן, ממש. כל זה טעמנו עכשיו. הכל עבר פה בפה שלי. זה נראה... גן עדן לסופגניות מתות. אז החלפנו עכשיו ללוק השני שלנו, כי אנחנו נצלם 3 סרטונים. טעמנו עכשיו כל כך הרבה סופגניות, תקשיבו, אני מרגישה כאילו הסוכר עלה לי. היה קשה, היה קשה. אני לקראת הסוף התחלתי להרגיש שאני עייף. כי זה כמו מה ש... וגם הכיסוי עיניים. אתה זוכר שאכלתי 24 שעות ממתקים ואמרתי לך שאני מרגישה עייפה? כן. כי לאכול כל כך הרבה סוכר וכל כך הרבה זמן, זה כבר כזה. זה כמו שאכלנו אוריאו. וואי, אוריאו, כן. בכל מקרה, אז כן, אז סיימנו לאכול ועכשיו אנחנו הולכים להכין עוגה. אני אנצח מקווה. רגע, לא שנינו מכינים ביחד? אנחנו מכינים ביחד? נראה לי, אנחנו מכינים ביחד. אז לא ננצח. אנחנו כן ננצח. נראה כבר. תראה, יש לי סוכריה על החולצה ויש מלא סוכריות מאחוריי. בא לי לאכול את הכל. סתם לא, האמת שאני... הספיק לי מהאתגר ההוא שמרר את חיי. אני מדברת אליך, ניקיטה. אוקיי. כן. אוקיי, אז זה הציוד שאנחנו הולכים להשתמש בו בסרטון הבא. טעם טעם, קצפת. אולי אני אשים את זה בפנים שלך, מה אתה אומר? יום אחד. כן? אולי עכשיו, סתם לא, יהרגו אותי. תראו את החבר, יש לנו פה חבר, קוראים לו מיצי. מיצי, מיצי, לך אליו. הלו. תראו את היצירת אומנות שלנו. כל הכבוד, ניקיטה. בדיוק עלה לי לוק. ועכשיו אנחנו מצלמים את הסרטון האחרון. הנה, שיניתי את הלוק לחולצה המוכרת שלי. וזהו. כן, ניקיטה, מה נהיית, אווירון? הוא חתיך, או, יס, work it girl. לא, הוא בוי. אז זה הבלגן שעשינו הפעם, חברים. לא בא לי לעשות את זה. די! אני אכלתי את זה כבר כל כך הרבה פעמים בחיים ואני כל פעם סובלת. אני מגזימה. אהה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 
רציני, אני חייב מים. זה טעים אבל. זה חריף. זה ממש חריף. אני כאילו לא מאמין שזה כזה חריף. אבל זה באמת טעים, כאילו, זה טעים. זה ספייסי כפול שתיים, בגלל זה. כן, זה פשוט חריף. וואי, תקשיבו, זה מה זה? אני שונאת חריף. שונאת. אני גם לא אוכל את זה. וואו. בהתחלה זה כאילו, אוקיי, בסדר? כן, זה מתגבר עם הזמן. סבלתי. זה מוגזם. איך היה? סיוט. אני רוצה לשמור על הדיבתיות שבי, אז הייתי אותו. כזה עוד לא אכלתי. זה הרבה יותר טעים. זה כפול שתיים. פעם ראשונה שנראה לי אני אוכלת אותו. זה מזעזע. ממש, אמא. אנחנו סיימנו את הצילומים, יס. ניקיטה פה מארגן את הדברים. ואנחנו נצא לדרך לדייט, כי הרבה זמן לא יצאנו לדייט. אנחנו כאלה זקנים. נאכל משהו, מה בא לך לאכול? אחרי הרמן החריף הזה אני מתה. אני לא יודע, מה בא לי לאכול? אז בוא נלך לסרונה, יורדים במעלית, וואו, איזה אטרקציה, ממש לונה פארק, אימאלה, אומייגאד, הגענו, סתם. קבענו בסוף שאני אוכל כנראה סושי, כרגיל, וניקיטה יאכל נודלס. אז ישבנו לאכול סושי ונודלס, וניקיטוש בתיאבון הסיך. אנחנו בצייט, רוצים ככה להשלים פערים. אני הכי אוהבת בסושי את הסלמון ואבוקדו. לחיים. אוקיי, אז חזרתי הביתה. בוא נפתח עוד דלק. אנחנו ביום חמש. טאם טראם. עוד קרם ידיים. יא, היה לי אותו פעם וסיימתי אותו. אגב, לגבי הבלוג של אתמול, אני עד עכשיו קוראת את התגובות שלכם והן פשוט מדהימות. אתם כל כך חכמים ואני כל כך שמחה לראות שאתם מבינים אותי. המשפט של היום הוא של טוטי סליים שקוראים לה רעות. היא כתבה, הדרך הטובה ביותר לחזות את העתיד הוא ליצור אותו. משפט מדהים, בבקשה תיישמו אותו. אם הגעתם עד לפה תגיבו שקשוקה. אני מקווה שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!